אז יאתה דשמיא, בעזרת השם, אגיד כמה דברים, פרשת שבוע, שבעזרת השם גם יעזרו לנו לעבודת השם. פרשת שבוע, אתם יודעים, כל שבת, כל פרשה, ההערה שלה נמשכת קדימה ואחור. אז כל, כל פרשה, שלושה ימים קדימה, שלושה ימים לאחור. אז אנחנו היום יום שני, עדיין יש את ההערה של פרשת חוקת. מיום שלישי בלילה, אז מתחיל ההערה של פרשה הבאה, פרשת בלק. אז בעזרת השם נתבונן בכמה נקודות. פרשת חוקת, בעזרת השם. האור החיים הקדוש בעניין של הקאת הסלע. כידוע, עם ישראל היה צמא למים. אחרי שמתה מרים, הבאר הייתה לעם ישראל שממנה יצאו מים, היה בזכות מרים. כשמרים נפטרה, הבאר נסתלקה. ואז ויצמה שם העם למים, הבואו אל משה וכולי, ואז הקדוש ברוך הוא מצווה את משה רבנו לקחת את המטה ולדבר אל הסלע והקהל את העדה. הוא אומר לקחת את המטה, להקהיל את העדה ולדבר אל הסלע שיוציא מים. משה רבנו לוקח את המטה ומכה בסלע פעמיים עד שיצאו ממנו מים, פטש את העדה ובעירם. זאת אומרת שמשה רבנו עושה מה שהקדוש ברוך הוא אמר לו, אבל אומרים חז"ל, וזה נתחבטו המון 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 מפרשים, האורחיים הקדוש מביא עשר שיטות בעניין הזה של מה משה רבנו טעה כי אחרי ההקה של הסלע והוצאת המים אז אומר הקדוש ברוך הוא יען לא האמנתם בי להקדישני לעיני העם לכן לא תביאו את הקהל הזה לארץ ישראל זאת אומרת שההוצאה של המים בדרך שנעשתה על ידי משה היה בה איזשהו פגם מהו הפגם בדיוק? וזה נתחבטו כל המפרשים, יש רמב״ם ויש אבן עזרא ורש"י ורמב״ן. האור החיים, כמו שאמרנו, מונה עשר שיטות ויש גם יותר מזה. ואנחנו בעזרת השם נביא גם מה שאבי נחמן כתב על זה. יש איזה פירוש מעניין. אתם יודעים, יש שיטה אחת שאומרת שהפגם היה זה שמשה רבנו היכה בסלע ולא דיבר. לכאורה נראה מובן. ודיברת על הסלע לעיניהם, צריך לדבר, לקחת את המטה, אבל לא להכות בו, ודיברת על הסלע. ואז משה רבנו, שהוא היכה בסלע, זה היה הפגם. אז, ולכן הוא לא זכה להיכנס לארץ ישראל, לא, להביא, לא להכניס את עם ישראל לארץ ישראל. אז יש גמרא מפורסמת שאומרת, מילה בסלע, משתוקה בטרן. מה זאת אומרת, מילה, נגיד אם תגדיר את התאריך, את העניין של המילה בסלע, כן? נגיד בעשרה שקלים, סלע זה, זה כמות של כסף, מטבע, אז אם מילה אחת זה סלע, אז משתוקה בטרן. זאת אומרת, אז שתיקה זה שווה שתי סלעים. זאת אומרת, שתיקה שווה כפול מדיבור. כך הגמרא אומרת. אז יש איזה פירוש שאומר, מילה בסלע בשטוקה בטרן. הרי ידוע שאלדד ומידד התנבאו במחנה. מה הם התנבאו? התנבאו, משה רבנו מת, ויהושע מכניס את עם ישראל לארץ ישראל. אז הם התנבאו שמשה רבנו לא נכנס לארץ ישראל, לא יכניס את עם ישראל לארץ ישראל. אז מילה בסלע בשטוקה בטרן. שמפרש, שמעתי עכשיו, ראיתי את זה בשם הרב ינון חורי, שאומר, אם משה רבנו היה אומר מילה בסלע, זאת אומרת, היה אומר מילה במקום להכות, היה מדבר, אז משטוקה ביטרן. אז שתי אלדד ומדד שהתנבאו במחנה, הם היו שותקים. הם לא היו מתנבאים שמשה רבנו לא מכניס את עם ישראל לארץ ישראל. אבל עכשיו רציתי, בעזרת השם, להתעכב באמת. רק ממש ממש בקצרה, כי זה תורה אחת, תורה כ' בליקוטי מוהר"ן, שזה תורה מאוד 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 עמוקה, שרבנו בעצמו העיד שכל תורה ותורה שהוא אמר בליקוטי מוהר"ן, שזה תורות, כידוע, נפלאות ועמוקות וסודי סודות, כל תורה ותורה כלולה מהתורה הזאת. זאת אומרת, זו תורה שהיא כוללת את כל התורות כולם שנאמרו בליקוטי מוהר"ן. ורבנו שהוא... מפרש את הפגם הזה של הכרת הסלע, והכניס אותו, מלביש אותו בתוך הפסוקים, ואחרי זה בתוך מאמר מספר הזוהר, פרשת אומה, ששם יש ספרא דצניותא. ספרא דצניותא זה, זה רזין דרזין של הזוהר. זה ממש חמש ספרים, חמש פרקים, כנגד חמישה חומשי תורה, שכל מילה שמה כוללת... דפים שלמים בזוהר, כל מילה, כל מילה כוללת ממש, זה סודי סודות. ושם יש בפרק שלישי אה, אה, סוד הזקן, הזקן אה, דיקנה קדישה, אנחנו יודעים יש י"ג יוד תיקונים, תשע תיקונים, יש זקן שחור, זקן לבן, יש בזה כל מיני סודי סודות. רבה, והזוהר שם מביא תשעה תיקונים שקשורים לזקן. רבנו מלביש את כל העניין הזה של הקראת הסלע בתוך סוד הזקן. ו, ושרבנו מביא שם, אז, אז זה לא הפשט הפשוט של הזוהר, אלא זה סוד של מה שכתוב שם. למשל, אם סתם נאמר את זה בקצרה, אבל אם, אם תיקון הקדמה זה נימין על נימין מקנה פת, פתחי דהודנין עד רשא דפומה, אז זה מקום מסוים בזקן, אז יש לו פשט. מה הפשט? זה המקום הזה בזקן, בהתחלה. עד התחלת הפרש, הדפומה, תיקון ראשון, יש תשע תיקונים, כל, כל מקום בזקן זה תיקון אחר. אז יש את הפשט, אבל רבנו לא אומר את הפשט, רבנו אומר סוד בדבר הזה. ואמרנו שה, שהספרדציניות בעצמו זה רזין דה רזין. אז יוצא שיש פה, מה שרבנו מגלה זה רזין דה רזין דה רזין, דברים מאוד עמוקים, אבל מה היופי? כמו שידוע בכל הייחוד הזה של תורת החסידות, שהסבירו ש, שמה... האיחוד הוא שמביאים את כל הסודות הכי עליונים שלכאורה לאנשים פשוטים כמונו אין להם, אין לנו תפיסה בדברים האלה ואי אפשר גם להסביר לנו דברים. בן אדם, אם, אם הוא רוצה ללמוד קבלה ופנימיות, צריך איזה עולם מושגים שונה לגמרי, חדש לגמרי, הרבה השקעה ודברים מאוד מאוד מופשטים וכולי אי ואולי אם הוא יצליח, זה, אבל מה, אז, אז, וזה הרי הקדוש והזוהר וכל הקבלה, אבל מה המיוחד בחסידות? שזה ודאי ודאי, ודאי קבלה ופנימיות ועומק וסודות, אבל זה יורד עד למדרגות הכי נמוכות. זה יורד להדרכות הכי יסודיות שיש ביהדות, זה יורד עד לשם. אז פה רק נגיד את מה שקשור אלינו, בעניינים שלנו, זה מה שרבנו כותב פה, אני אצטט. וזו טעות שטעה משה, כן? שהקדוש ברוך הוא אמר למשה, קח את המטה וכולי. ומה משה רבנו עשה? הכה את הסלע. מה זה המשמעות הזאת של הכאת הסלע? על ידי הכה, הכאת הסלע זה דחיקת השעה. זה כמו לקחת משהו בכוח ובאונס. זאת אומרת, לקחת משהו בכוח ולא בבקשה. כן? ודיברת אל הסלע, מביא פה שאין דיבור אלא בנחת. זה נחת, זה ב... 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 דובר פה, עובדנו מסביר שהדיבור לסלע זה לא בסדר, להוציא מים, אנחנו יודעים, עם ישראל היו צריכים מים. אבל לא, לא נשכח שהתורה כולה היא פנימיות ועומק. אז יש מים שצריך לשתות, וזה האמת, וזה מה שהיה בדיוק. אין מקרא יוצא מידי פשוטו, זה הפשט. אבל יש לפשט הזה גם עומק, כי אין מים, אנחנו יודעים, כולם, אין מים אלא תורה. אז כשמשה רבנו רוצה להוציא מים, הוא רוצה להמשיך תורה. ולהמשיך תורה, בדרך הזאת, פה, לפני כניסתם לארץ, הוא היה צריך להמשיך תורה בתפילה, בדיבור. ודיברת אל הסלע, לעיניהם, זאת אומרת לדבר, רוצים תורה, לדבר בדיבור. אבל בזה שהוא הכה את הסלע, אז הוא הוציא תורה על ידי כוח. והכוח הזה זה כמו דחיקת השעה. אני אומר, איך זה קשור אלינו? אומר רבנו, ובשביל זה אין לאדם לדחוק את עצמו על שום דבר, אלא יבקש בתחנונים. אם ייתן לו השם יתברך ייתן, ואם לאו, לאו. זאת אומרת, לדחוק את השעה זה להתעקש ולא לוותר. עוד מעט נסביר, לפעמים זה יש עקשנות טובה. אבל להתעקש ולא לוותר ולקחת בכוח, לדחוק את השעה. לדחוק את השעה, זה הפשט הוא, כשאתה מכניס משהו במקום שאין בו מקום, אז אתה דוחק את הדבר הזה. אבל אין מקום, אתה דוחק. אז לדחוק את השעה, זה להכניס בזמן הזה, אתה רוצה איזה משהו, אתה מתעקש, אין לך סבלנות. אתה רוצה את זה עכשיו, כאן ועכשיו. אז ההפך מדחיקת השעה, אנחנו נראה שזה סבלנות. הגמרא במסכת ברכות. ס"ד בדף האחרון במסכת ברכות, אומרת כל הדוחק את השעה, השעה דוחקתו. מי שדוחק את השעה, מה שאמרנו עכשיו, השעה דוחקת אותו. וכל הנדחה מפני השעה, השעה נדחית מפניו. מה הכוונה? אומרת הגמרא שמה, מביאה את הדוגמה מרבה ורב יוסף. רבה בר נחמני ורב יוסף, שניהם אוראים, שהם... הם היו באותו זמן, וההנהגה וה, הה, שלהם נשקה זו בזו. מה זאת אומרת? אז כתוב שמה ש... שואלת הגמרא, סיני ועוקר הרים, היי מיני הוא עדיף. מה זאת אומרת? יש מישהו שהוא סיני. מה זה סיני? סיני זה בקיא בשמועות. הוא בקיא בכל הפרטים, יודע כל מיני... בזמן שלהם, כל מיני שמועות, כל מיני תוספתות, ברייתות. הוא היה בקיא בכולם, יודע אותם. זה סיני, זה רב יוסף. ועוקר ערים, זה מישהו שהוא חריף. זה היה רבא בר נחמיאלי. רבא היה עוקר ערים, הוא היה יודע לפלפל. אפילו אם הוא לא יודע כמה, כמה ברייתות ואיזה עשר ברייתות באותו עניין, הוא היה יכול להגיע לא, לאותה מסקנה על ידי חריפות. אז שואלת הגמרא, אמינאו עדיף, מה עדיף? סיני בקי או קררים חריף, מה עדיף? אומרת הגמרא, סיני עדיף, למה? כי הכל צריכים למער-חיטאיה. מה זה הכל צריכים למער-חיטאיה? בסופו של דבר, האדם צריך צריך לדעת, הוא רוצה לאכול, צריך חיטים צריך לחם, צריך משהו לאכול. עכשיו אני רעב, מה תגיד לו? שמע, יש איזה... אני אגיד לך עכשיו, אעשה לך איזה פלפול, מה הפלפול עכשיו? אני צריך עכשיו לאכול. אז זה, המשל הוא, הנמשל, בן אדם צריך עכשיו לקיים איזה מצווה, לקיים איזה הלכה. איך הוא עושה? אז הוא יבוא לרב יוסף, רב יוסף אומר לו, 84 פוסקים אמרו ככה, שבע פוסקים אמרו ככה, לכן הולכים לפי הרוב, תעשה כך וכך. Alors הוא בקיא, הוא יודע מי אומר מה. יבוא לרב בר נחמני, יגיד לו, תשמע... לכאורה היית צריך לעשות ככה, אבל צריך לפלפל, כי לכאורה זה קשה ממקום אחר. אז מה, מה עכשיו? רוצה לדעת, ליטול ידיים ככה או ככה, אני רוצה לשבת לאכול. אז זהו, לכן סיני עדיף. אז רב יוסף היה עדיף. עכשיו, אמרו לו הקלדאים, קלדאים וכנראה חוזה, מגידי עתידות כאלה, אמרו לרב יוסף שהוא ימלוך שנתיים. הוא ימלוך שנתיים. אז רב יוסף היה צריך למלוך. להנהיג. כלומר, אם אני עכשיו מנהיג שנתיים, אז זהו, זה השנתיים האחרונות לחיי. אז, ורצו שהוא יהיה מנהיג. אז, אז, אז מה הוא עשה? הוא אמר, לא. לא רוצה להנהיג, ברח מההנהגה, ככה רבא בר נחמני מונה תחתיו, והוא לא הסכים לשום שררה, זאת אומרת, בזמן הזה, שהוא הטמין את עצמו מההנהגה, הוא לא הסכים ששום שרה אפילו מקיז אדם, הוא היה הולך אליו בעצמו. לא היה רוצה שיבואו אליו לעשות כאילו, באים אליו, כאילו נותנים לו איזה שררה. ואומרת הגמרא, 22, אני חושב 22 וחצי שנים, רבא בר נחמנים הלך, ואז רב יוסף הלך. זאת אומרת, שהוא נדחה מפני השעה, כן? הוא לא דחק את השעה. והשעה נדחית מפניו, אז הוא, הוא זכה לעוד עשרים, יותר מ-20 שנה של חיים, בזכות זה שהוא לא דחק את השעה. זה הדוגמה זה, זה הדוגמה שהגמרה שה, שה, מביאה מסכת ברכות, מי שדוחק את השעה. אז פה רבנו, שהוא מסביר מה זה לדחוק את השעה, משה רבנו, בעניין הזה של הסלע, של ההמשכה, של התורה, של המים, של הרצח על ישראל, הוא עשה... בכוח, הוא דחק את זה. ואיך זה קשור אלינו, כמו שאמרנו? זה, בן אדם צריך סבלנות. אם יקבל, אין לדחוק עצמו שום דבר, אלא יבקש בתחנונים. אם ייתן לו השם, ידברך ייתן, ואם לאו, לאו. זאת אומרת, עכשיו אתם זוכרים, אנחנו, מי ששמע, דיברנו על זה שארץ ישראל, שמשה רבנו כל כך השתוקק להגיע לארץ ישראל, מה אומרת הגמרא בסנדרין, מה ראה? אומרת הגמרא, ערך אף ראה. זאת אומרת, משה רבנו ראה את מידת אריכות האף שיש בארץ ישראל. לפי זה, לפי מה שאמרנו, מובן שאומרת לו, כתוב בתורה, אומר הקדוש ברוך הוא, יען, לא האמנתם בי להקדישני, לכן לא תבעירו. מה שפגמתם זה פגם של אמונה, שרבנו אמרנו, תורה קנ"ה מסביר שערך אף עין אמונה, זה דבר אחד, הסבלנות הזאת, בן אדם. יש לו אריכות אף, יש לו סבלנות, הוא לא כועס, יש לו ענווה לקבל את ה, את ה, את ה, כביכול את הדברים שלא לא מצליח בהם, זה אמונה. אז לא האמנתם בי להקדישני, לא היה לכם לכאורה למשה רבנו, לא היה לך סבלנות שהמשכת את התורה, אלא דחקת את השעה, לכן לא תביאו את הקהל לארץ ישראל, כי ארץ ישראל זה בדיוק המהות שלה, האריכות אף הזאת. אריכות אף הזאת זה המהות של ארץ ישראל, ולכן נמנע ממשה רבנו להגיע, להביא את העם לארץ ישראל. כתוב שם גם, לפי זה מובן, כתוב שם בהמשך, בפרשה, ש, שעם ישראל חזר שבע מסעות לאחור. זאת אומרת, דרך ים סוף, הם חזרו, הם הרי עלו, ויאסב השם אלוקים את העם דרך המדבר ים סוף. בחמושים עלו בני ישראל מארץ מצרים. שעלו מארץ ישראל עלו דרך ים סוף, התקדמו בצד הדרומי של ארץ ישראל, שזה האזור של אדום, בכיוון זה, ופה הם עמדו שם באדום. כמו שכתוב בפרשה, אחרי הקעת הסלע, שמשה רבנו מבקש ממלך אדום לעבור. דרך המלך נלך. רוצים לעבור בשביל להיכנס לארץ ישראל. ואז אדום אומר, לא. זה דרך אגב... רמז לרמזור אדום מן התורה, מנין? זה פה בפרשה, שמלך אדום עונה לו, ויאמר אדום, לא תעבור בי. אז אדום לא מסכים שיעברו בו, זה רמז לרמזור אדום מהתורה. לקה מידי דלא רמיזה באורייתא, אין, אין משהו שלא רמוז בתורה. אז, אז משמה חזרו חזרה שבע מסעות מאור ההר, איפה שהארון הסתלק, שזה קצה ארץ אדום. אז הוא שבע מסעות לכיוון דרומה, לכיוון ים סוף. ואז כתוב שם, ותקצר נפש העם בדרך. לפני זה, מה שכתוב בתורה שם, בפרשה, שוישמע הכנעני מלך ערד, כי בא ישראל דרך האתרים, אז נלחם בו. אז מה זה וישמע הכנעני מלך ערד? מי זה אותו כנעני מלך ערד? יושב הנגב, אומרים חז"ל, הכנעני הזה זה עמלק. עמלק הוא הכנעני, אבל לכאורה כנען זה, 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 זה עם אחר, זה לא עמלקים. אלא אומרים חז"ל, וזה מובא ברש"י, שהעמלקים התחפשו. שינו את לשונם ללשון כנענים. זאת אומרת, העמלקים נשארו לבושים כמו עמלקים, אבל את הלשון שלהם הם שינו. לשון של כנענים. ולמה הם עשו את זה? כי עמלק רצו שעם ישראל יפסיד במלחמה. עכשיו, הם אומרים ככה, אם הם יבואו, עם ישראל, ויתחיל להגיד, בונו של עולם, תעזור לנו להכניע את העמלקים, באו עלינו עכשיו העמלקים, תעזור לנו להכניע אותם, אז זהו, אין לנו סיכוי. העמלקים, יש להם אמונה. מאמינים בכוח התפילה, יודעים שתפילה של יהודי... זה סכנה גדולה על הקיום שלהם. אז אמרו, מה נעשה? טוב, בואו נשנה את הלשון, נדבר כמו כנענים, הם יחשבו שאנחנו כנענים, ואז מה הם יעשו? עם ישראל יגידו, אבונו של עולם, תציל אותנו מהכנענים האלה. תציל אותנו, תן לנו לנצח את הכנענים. נצח <תצלח> את הכנענים. אז עם ישראל יגיד ככה, אז בסדר, אז את הכנענים הם ינצחו, אבל את העמלקים לא ינצחו. כי לא ביקשת לנצח את העמלקים. למדנו מפה דבר חשוב לעניין תפילה, ואדם צריך לדייק בתפילה שלו. ואדם צריך לדייק תפילה, התפילה צריכה להיות מדויקת. ואת אומרת, נראה... זאת אומרת שהעמלקים ידעו מזה, ידעו מהכוח של התפילה, וידעו מהכוח והחשיבות שיש לדיוק בתפילה. אז בואו נתחפש בלשון שלנו, לכנענים. אבל עם ישראל יותר חכם. מה עם ישראל ראה? אומר, מדברים בראשון של כנענים, אבל הם לבושים כמו עמלקים. אם היו חכמים העמלקים, היו משנים גם את מלבושם. ואז הם היו בטוחים שהם כנענים, היו אומרים כנענים והיו מצליחים. אבל הם היו לבושים כמו עמלקים, אז עם ישראל לא הבין מה קורה, אז הוא אמר, טוב. אז מה הם אמרו? כתוב שם, אם ת... נתון תיתן את העם הזה בידי וכולי. אז נתון תיתן את העם הזה, לא אמרו כנענים או עמלקים. ולכן, וככה, ברוך השם, זכור שבאמת ניצחו את העמלקים. שימו לב, כתוב שם, כי בא וישמע כנעני מלך ערד, כי בא ישראל דרך האתרים. זה גם רמז, שברוך השם, מי ששומע פה, הוא נמצא באתרים טובים, אבל גם צריך לשמור את עצמו דרך האתרים, כי... אם יש אתר לא טוב, אז הכנעני מלך ערד, שזה עמלק, שהוא מקור של כל הצרות, כלליות של כל הגלויות, הקליפה הכי קשה שנלחמת בעם ישראל, כל הדורות, שאין השם שלם והם, ואין הכיסא שלם, עד שימחה שמו של עמלק, צריך לדעת שהוא בא ויבוא ישראל דרך האתרים, אז, וילחם עם ישראל. אז יש סכנה שעמלק יכול לתקוף. אם יש, דיברנו על הדיוק שצריך בתפילה, יש, יש איזה בן איש חי שאומר איזה סיפור יפה. הוא מספר על איזה יהודי פשוט, ממש עם הארץ למהדרין. ממש לא יודע כלום, ממש לא יודע כלום. אבל מה, ברוך השם יש לב, יש יראת שמיים. טוב, הוא היה, כל מה שהוא היה עושה, בא להתפלל. התפילה היה, היה מתענג מהחזן. החזן שם היה, מה זה מתענג? היה, היה מסלסל, עולה ויורד, ואותו יהודי, אז זה היה מבסוט מזה ממש. אז יש איזה מנגינה שהוא היה עושה ב, אה, בקורבנות, לפני התפילה, לפני זה. אז אומרים, אלו ואלו נשרפים בבית הדשן. כן? אז אלו ואלו נשרפים בבית הדשן. הוא היה עושה את זה בניגון מיוחד כזה. מצד אחד לא להעריך, מצד שני הוא היה עושה את זה יפה. אותו יהודי, אז נתפס על המשפט הזה. אתם יודעים שלא כל דבר עושים על פי על פי ככה חוכמה ושכל והתבוננות. אפשר לבוא לטעויות מאוד גדולות. זה גם מוסר השכל מהסיפור הזה. אבל מה הוא עשה? הוא אומר, וואי, אני מאוד אוהב את המשפט הזה. אלו ואלו נשרפים בבית הדשן, משהו כל הים היה הולך איתו. ועם המנגינה הזאת שהוא היה שומע. טוב, בקיצור הגיע שבת קודש, לפני הקידוש, כל האנשים נוהגים, יש מנהג לברך את הילדים. ואותו יהודי היה לו ככה, ברוך השם, הרבה ילדים, הרבה בנים, הרבה בנות. אז הוא אומר, טוב, תקשיבו, מהיום אין יש שמחה אלוקים כאפרים וכמנשה. אין, יברכך השם וישמריך, יש לי משהו חבל על הזמן. אז הוא אומר, מוישי בוא לפה, חזקיהו בוא לפה, שם עליהם את הידיים ואומר, אלו ואלו נשרפים בבית הדשן. טוב, לוקח עוד בת אחת מפה, שתי בנות מפה, אלו ואלו נשרפים בבית הדשן. טוב, ככה התחיל לעשות, היה מבסוט, ככה כמה שבתות התלהב. עד שבא אליו איזה אורח, תלמיד חכם, שבא... טוב, לפני הקידוש בא, מתחיל לזה, בא לילדים, אלו ואלו נשרפים בבית הדשא. וואו, אותו יהודי שמע את זה, הזדעזע, אומר לו, מה זה? אומר לו, זה הברכה, ככה אני אברך אותם. אז הוא אומר, זה ברכה, אומר, זה קללה. אלו ואלו נשרפים בבית הדשא, תשים לב מה שאתה אומר. הוא אומר, אבל אני עושה את זה באהבה, אני אוהב אותם, אני זה, אני אוהב את המשפט הזה. אומר, אז מה, מה זה, זה, זה לא עושים ככה. טוב. אותו יהודי, אחרי זה, התלמיד החכם הזה, חלם חלום, וחלום, ככה בן ישראל מספר, ש... הראו לו שלא טוב עשית. הוא אומר, למה? הוא אומר, לא, היהודי הזה פשוט, תמים, אמר מה שאמר, אמר מה שאמר, הוא אמר את זה מתוך אהבה, מתוך חיבור לשם, לא התכוון לזה. זה לא קללה, זה, לא זה ברכה. ככה כתוב. מצד שני, כמו שאמרנו, אדם, רואים, רואים מפה... שבאמת זה לא לא פשוט, שבן אדם לא מדייק בתפילה, אז הוא יכול להפסיד. יכול להפסיד, לפעמים יכול להפסיד, לפעמים גם יכול להזיק. ראינו ב, ראינו בתפילה של הרב מרדכי אליהו, אז הוא היה נוהג לעשות ככה גם בתפילה שלו, הוא כתב, ויש לזה מקור בעוד, יותר מקור יותר קדמון, אבל בכל, בכל מקרה הרעיון, את הטוב תקרב, את הרע תרחק, והטוב בעיניך עשה. זאת אומרת שבן אדם, זו תפילה מושלמת, מעולה. אומר, הטוב ורע לפעמים בן אדם לא יודע מה טוב לו, מה רע לו, והוא רוצה משהו. אז הוא יכול להתעקש, אנחנו פה בעניין של לדחוק את השעה, הוא יכול להתעקש, אני רוצה, אני רוצה ככה, רוצה ככה, רוצה ככה, רוצה ככה. אומר רבנו, אל תתעקש, תבקש, אם ייתן ניתן, ואם לאו לאו. אבל פה אנחנו מדברים גם על... איך להתעקש, איך לבקש, איך להתפלל על משהו. הבן אדם לא יודע מה טוב לו, מה רע לו, הוא חושב שזה טוב לו, אולי זה רע לך. אז הוא אומר, את הטוב תקרב, את הרע שבשבילי תרחק, והטוב בעיניך עשה. אם בן אדם מבקש ככה, לעשות את הטוב בעיני הקדוש ברוך הוא, זה... אין יותר טוב מזה, אין מכשול. הוא הולך בדרך ישרה, דרך בטוחה. הוא לא הולך, ב... יכול להיות שהוא רוצה איזה משהו שזה בכלל לא התיקון שלו, לא העניין שלו. זה אי ישימה. בעל שם טוב יש איזה סיפור שזה תלמיד חכם, רב, רב, רב של, לא, לא יודע כמה, אבל ממש רב של תלמידים והכל, בא, החליט, הוא מתבטא לבעל שם טוב. הוא קיבל את ה... רוצה לקבל את המרות שלו, מה שהבעל שם טוב יגיד, הוא עושה. אז בא לבעל שם טוב. אמר לו, לא, אני רב, יש לי תלמידים, יש לי אולי ישיבה, לא יודע. בא, אמר לו, מה אני רוצה לעשות, לזכות לתיקון גמור, אמיתי? מה אני צריך לעשות? אמר לו, הבעל שם טוב, אתה צריך לעזוב את הרבנות, לעזוב את משרת הרבנות וללכת להיות עגלון. Alors, מה זה עגלון? שעון עגלה. יש לו עגלה, בא עגלון, אתה מוביל את העגלה, אנשים רוצים לנסוע מפה לשם, משם לפה, אתה... מסיע אותם. וזה מה שהוא עשה. התבטל ביטול גמור, הלך, עשה את זה. אמר רבה השם טוב, על עשייתא דשמיא גדולה. כי אם הוא היה ממשיך מה שהוא עשה עד היום, היה מגיע למעלה, אומרים לו, סיבוב שני, אתה צריך לתקן, לא תיקנת את מה שהיית צריך. עכשיו שהוא יעלה למעלה, ייכנס למחיצה שלו בגנטת. ואדם, אי אפשר לדעת, זה דבר... בסדר, אנחנו הולכים בתמימות, היום אין לנו את ה... לא את הארי הקדוש, לא את הבעל שם טוב, לא את רבי נחבאת, שיגידו לנו מה התיקון באמת בדיוק לעשות, אבל אנחנו מתפללים על זה שהשם דרך יוליך אותנו בדרך אמיתית, שיזכה כל אחד לעשות מה שהוא צריך לעשות. העניין הזה של דחיקת השעה, אז באמת יש על התורה הזאת, יש עיקותי הלכות. רבי נתן מביא, ממש מעריך שמה, שבזה תלוי הכל. כשאומרים מה זה תלוי הכל, רואים שהעניין הזה של דחיקת השעה, לדחוק את השעה, זה החוסר סבלנות הזה שבן אדם רוצה איזה משהו, והוא לא, לא מוכן לקבל משהו אחר. ותקצר נפש העם בדרך, זה מה שהתחלנו להגיד, נפש קצרה. אז שהוא לא מקבל את הדבר הזה, כמו שהוא, למשל, הוא רוצה משהו מסוים ולא מצליח, או... הוא רוצה כיוון אחד, יוצא כיוון שני, ואין לו סבלנות, ואין לו סבלנות לקבל את המציאות כמו שהיא מתוך אמונה. זה נקרא דחיקת השעה, זה חוסר סבלנות, איך שנקרא לזה. אומר רבי נתן, זה שורש של כל העבירות. זאת אומרת, אז הוא מביא... אתם יודעים, אדם הראשון, כל הנשמות כלולות לא באדם הראשון. אז הפגם הזה של עץ הדעת טוב ורע, בפגם הזה... תלויים כל העוונות, כי זה שורש של כל העוונות. אז זה מקור ושורש לכל העוונות שהיו, גם באיכות שלהם, במהות שלהם. אז מה הוא אומר? הוא אומר שמביא משם הזוהר, שהפגם שלו היה, כן, אנחנו קוראים בתורה שהוא אכל מעץ הדת והכול, יש לזה עוד הסברים ועוד עומקים והכל, לפי הזוהר הקדוש הוא היה צריך להמתין על זיווגו. עד ערב שבת. היה צריך לחכות לאיחוד הזה עם חווה עד ערב שבת. והוא הקדים את זה, ולא חיכה. אז רב, רבי נתן מסביר, זה נקרא לדחוק את השעה. הוא דחק את השעה, הוא לא חיכה, לא היה לו סבלנות לחכות, כי זה מה שהשנדברך רצה, זה מה שהשנדברך אמר לו. ואז היה פה חוסר סבלנות. רואים שמשורש הבריאה, שורש של כל החטאים, חטא הדם הראשון. כבר יש את המושג הזה של חוסר סבלנות. אז הוא מביא גם אברהם אבינו שאמר במה אדע, במה אדע כי יירשנה. הוא אומר שזה נבע גם מחוסר סבלנות. ובאמת זה מדובר על ארץ ישראל. ואז הקדוש ברוך הוא אומר לו, ידוע תדע כי גר יהיה זר אכן בארץ עולהם ועבדום ועינו אותם ארבע מאות שנה וכולי וכולי וכולי. אז אומרים חז"ל, היה בזה, במה אדע כי יירשנה, היה בזה פגם. הפגם היה בעניין הזה של גם חוסר סבלנות, ככה רבי נתן מסביר. אם נתבונן בעוד uh, חטאים יסודיים בעם ישראל, גם נראה שהכל קשור לחוסר סבלנות. Okay. על ראובן, ראובן, פחז כמה מים אל תותר, בלבל יצואי אביו. אז פחז, פחז זה דבר שעושים, ופחז זה, זה חוסר סבלנות, בפזיזות. Uh, הוא מביא גם שמה שמעון ולוי אחי, אחים כלי חמאס מכירותיהם, כל העניין הזה של מכירת יוסף. הכל תלוי בדחיקת השעה. מה זאת אומרת שאנחנו אומרים, הכל תלוי בדחיקת השעה. אם בן אדם, האחים, שרבנו אברהם אבינו, מה שאמרנו, מחכים, מחכים קצת. ההמתנה הזאת זה תרופה לכל. אין יצר הרע מצוי אלא לשעתו. ככה מביא רבי נתן, שם חז"ל. אין יצה רע מצוי אלא לשעתו. אז מה זאת אומרת? שאומר, יש לו זמן מוגדר. אומרים לו, טוב, צא לדרך, יש לך עכשיו חצי שעה, שב עליו בן אדם, שב עליו. Mm -hmm. טוב, בן אדם מתחיל להתבלבל. מה גורם לו, מה גורם לו ליפול? דחיקת השעה. הוא דוחק, זאת אומרת, הוא, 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 הוא לא סבלן. תחכה קצת סבלנות. תחכה, יש לו חצי שעה, זה לא יגידו לך. אבל יש לו חצי שעה ליצה רע, יש לו אור ירוק של חצי שעה. חכה קצת, עוד שנייה זה נעצר. יש שיטה, דרך כזאת, עצה כזאת. אגיד לה יצרה, טוב, תקשיב, אתה משגע אותי, אתה לא מרפא. נגיד, נגיד, אולי אני אקשיב לך, אתה יודע מה? אולי, אבל לא עכשיו. אתה רוצה עכשיו, כאן ועכשיו, בלי סבלנות. מכירים את זה, שלום עכשיו, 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 הכל עכשיו, בלי לחכות. אינסטנט. זה יש גם... אוכל כזה, הכל מהיר, פאסט פוד, מה שנקרא, אוכל מהיר, רוצים עכשיו, כאן ועכשיו. הוא אומר, אם אתה תחכה, תגיד לו, אתה לחוץ, תירגע, תירגע, תן לי קצת זה, תן לי קצת ליישב את הדעת, יכול להיות שאני אקשיב לך, אם כן, זה לא עכשיו. האדם ככה, כאילו ידחה אותו, יעשה ב... אם עיקש תתעקש, עיקש זה לשון עקשנות, כן? אז היצר העקשן. תגיד, צריך להתעקש איתו, אבל יש עוד הסבר מה זה עיקש. עיקש זה עקום, כן? אז יצר רע שהוא עקום ומתפתל וערמומי, גם תלך איתו בערמומיות. תגיד לו, טוב, טוב, תירגע, תפסיק לחפור, תפסיק ל ל ל להפעיל את הלחץ שלך, אני איתך, בסדר? אבל לא עכשיו. אם בן אדם יעשה ככה, 90% מה... 90% מהנפילות ירדו כבר. למה? זה הכל עניין של סבלנות. קצת סבלנות. בן אדם, עובר עליו איזו תקופה. אז בן אדם, לפעמים זה עניין שאמרנו, יצרה של חצי שעה. לפעמים זה תקופה, תקופה של כמה חודשים יכול להיות. אפילו כמה שנים בן אדם צריך להכניס לעצמו שהוא צריך להיות עם סבלנות. אריכות אף. ערך אף. מה זה ערך אף? מה זה ערך אף? ערך אף לכאורה זה אף ארוך, נכון? ערך אף, אף זה ארוך, לא. אף זה הנשימה, הנשימה זה דרך האף. הנשימה קשורה לנשמה, ויפח באפיו נשמת חיים. ויפח ש... באפיו נשמת חיים. איזהו דבר שהנשמה נהנית ממנו, אומרים חז"ל זה הריח. הריח, הנשמה נהנית. למה? כי זה הנשימה שדרך האף. קשורה ישירות לנשמה. אז מה זה ערך אף? זה אריכות הנשימה שבאף. שיש נשימה ארוכה, זה נקרא ערך אף. כמו שבן אדם, זה אומר, תנשום עמוק, תנשום עמוק לאט, זה מיישב את הכל. כל ה... בעיות זה מקצר רוח וסבר רוגז. קצר רוח, שהרוח קצרה. זה מה שאמרנו פה, כתוב, ותקצר נפש העם בדרך. אז זה גם מובן. משה רבנו, לפי מה שרבנו הסביר, זה, זה עניין של קצרות רוח. זה עניין של פגם באריכות אף. עניין של דוחק את השעה. חוסר סבלנות. אז גם העם, המנהיג והעם ישראל זה דבר אחד. לך רד. כי שיחט עמך. כלום לא נתתי לך גדולה, אלא בשביל ישראל. אז אם עם ישראל משחט ונופל, אתה גם תרד בגדולתך. ואם הצדיק בעצמו גם נופל, זה גם גורם שעם ישראל ייפול. זה כמו, יש בזה גם תורה בליקוטי מורן, תורה כ"ה, אומר רבנו, וזה בחינת הרמה. שבן אדם, כל הנשמות זה כמו שרשרת. שאחד זז, זה מזיז את השני. שאחד מרים את עצמו, זה מרים גם מי שמתחתיו. זאת אומרת, יש קשר בין נשמות כל ישראל ערבים זה לזה, יש ערבות, יש אחדות. אז, אז ערך אף, בן אדם צריך להיות באריכות אף. דיברנו עכשיו על עם ישראל לכת כשכחת עמך, מביא את זה רבי נתן גם. וירא העם כי בושש משה לבוא, ואז עשו את העגל. מה זה בו שש? אומרת הגמרא בשבת, בשש, בשישי, השעה השישית הגיעה, ומשה רבנו עדיין לא הגיע, אז עשו את העגל. מה אתה רואה? שגם חוסר סבלנות. אם הם מחכים עוד קצת, מחכים עוד קצת, עוד קצת תחכה. היום היו לא נופלים בעגל, אתם יודעים מה המשמעות של זה? היום אין לך פורענות שיש בה מחטא העגל. אין לך כל פורענות ופורענות ש... סובלים בה בשביל לכפר על עוון העגל. ככה השם עשה ברח... ברחמיו המרובים, בשביל שזה לא יהיה כליה גמורה לעם ישראל. נותנים קצת ככה בתשלומים כל השנים. אלפי שנים קדימה, עוון העגל. אם היה, היה קצת סבלנות, זה לא היה קורה. אז לכן, זה בעזרת השם, זה... בן אדם צריך לדעת שזה האריכות אף הזאת. תחת נשימה ארוכה, המתנה, סבלנות, זה פותר המון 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 בעיות. האדם שהוא, אוי מה עושים? מה עושים? אבל תראה את הבעיה, תראה את ה... הוא אומר, תמתין, תמתין. הזמן, הזמן זה הרופא הכי גדול. הזמן זה הרופא הכי גדול. בהמון דברים, הזמן זה, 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 זה רפואה עצומה. אפילו שלא יהיה לך פתרון מדויק לאותו עניין זה, אבל הזמן לפעמים... שלו לפעמים הפוך, בסדר? צריך לפעמים, הזמן לפעמים זה האויב הכי גדול, אם בן אדם ממתין ודוחה דברים. אבל פה אנחנו מדברים על מקרים שבן אדם צריך לזהות, שהוא צריך לדעת שהסבלנות משתלמת, סבלנות תרפא את הכל. האדם צריך, זה באמת, זה דבר מאוד מאוד חשוב, כי אנחנו יודעים, בן אדם רוצה המון דברים. אם הוא במצב הכי טוב, הוא רוצה את הדברים הרוחניים. אם הוא פחות מצב טוב, בסדר, אז הוא רוצה דברים גשמיים גם, בסדר? זה לא, לא עבירה, כל עוד שומרים על התורה, על המצוות, הכל בסדר. אתה יכול לרצות גם דברים גשמיים, מותר לך, רק תדע שהמדרגה היותר גבוהה זה לרצות רק דברים מוכנים. אתם יודעים, התלמידים של רבי נחמן זה בכלל לא היה נושא, בכלל אה, פרנסה, אפילו פרנסה ועניינים של זה, ו... זה בכלל לא היה משהו שבאו אליו ב... לבקש ברכה, אז זה לא, לא שייך, כאילו, מה עכשיו עניינים של כסף? אני רוצה תיקון הברית, רוצה סבלנות ועבודת השם, רוצה אריכות אף, רוצה קדושה, רוצה תיקון המידות. אז כשבאדם רוצה את הדברים הכי גבוהים, הכי חשובים בעולם, אז זה המצב הכי טוב, אבל צריך לדעת שהבא להתאר. אומרים לו המתן, אומרת הגמרא, בא לי טמא, פותחים לו, יאללה, פתח, תתחיל לרוץ, תאסוף כל מה שאתה רואה. הבא לי טהר, אומרים לו המתן, הוא רוצה טהרה, רוצה אמת, אז אדם צריך להמתין. לפעמים ההמתנה היא המתנה ארוכה. זה שאתה מחפה, מחכה לפרופסור גדול עכשיו שהוא הכי מבוקש בעולם, הכי זה, הכי טוב, הכי זה. איך תקבע תור? כמה זמן תצטרך להמתין לתור? יש כאלה שנים, שנים של תור. יש סופר, שמעתי, יש סופר שבשביל שהבן שלך, בר מצווה, יניח תפילין שהוא כתב, אז אתה צריך, כשנולד הבן, אז אתה צריך ל להזמין. שלוש, 13 שנה לפני, אז, אז יהיה לך את התפילין שלו. ככל שהדבר יותר גדול, יותר משמעותי, צריך להמתין יותר, אז בן אדם רוצה בעבודת השם, רוצה להצליח. דברים מסוימים, רוצה, רוצה תיקון הברית, שמירת העיניים, תיקון המידות. האדם רוצה את זה מאוד. טוב, הוא כבר מתפלל על זה חודש, 40 יום בכותל, מתפלל, מתפלל, מה? איפה? לא זוכר. יותר גרוע ממה שהיה מההתחלה, מנקודת הפתיחה שלו, אז מה קורה? אלא אין מה לעשות, צריך הרבה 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 סבלנות. הרבה סבלנות, ובן אדם צריך להכניס לעצמו לראש, אני סבלן בעבודת השם, אני יש לי סבלנות בלי גבול. מה זאת אומרת? תגיד לי, עד 120 שנה, אחרי 120 שנה, טוב, ביום האחרון תעלה למעלה, יגידו לך, טוב. ביקשת, עכשיו אתה מקבל את זה. באמת, לקח לך 120 שנה, זה מה שהיית צריך לעבוד. זה מה שהיית צריך לסבול ולהמתין, עכשיו קיבלת את זה, ואדם גם צריך לתרצות, ברוך השם, עוד עוד השם, כי טוב, קיבלתי. בסדר? לפחות לא אומרים לי, לא, אז שמע, אתה צריך עוד כמה גלגולים בשביל לזכות לזה. הנה, השלמת את זה לגלגול אחד, איזה יופי. 70-80 שנה, זכית לקבל את הדבר, חיכית רק 70-80 שנה. עכשיו אני אומר את זה בלשון כזאת, כי בן אדם, אדם לפעמים חושב, מה קורה איתי? אני כבר עשר שנים באיזה... עשר שנים אני דורך במקום, בעניין הזה. רוצה קדושה, לא מצליח. אחד יגיד, אני עשרים שנה, כלום, לא השתנתי כלום. בסדר, בן אדם צריך סבלנות לדעת, אני לא יודע מה העניין שלי, לא יודע מה התיקון שלי, לא יודע כמה אני צריך לסבול, כמה אני צריך לסבול, אני מתכוון סבלנות, כן? כמה אני צריך לחכות בסבלנות, אני לא יודע. יש אחד אחר שצריך לחכות חצי ממני, בסדר? זה העניין שלו. אני צריך ככה, אני לא... אדם יכניס לעצמו שיש לו סבלנות בלי, בלי תנאי. יש לי סבלנות ל-20 שנה, יש לי סבלנות ל-10 שנים. לא, יש לי סבלנות, איך רבנו אומר פה, אם ייתן לו השם יתברך, ייתן, ואם לאו, לאו. לקבל את הכן והלא באהבה. כל עוד שזה לא, אבל בן אדם שידע שהוא מבקש את הדברים החשובים באמת, שזה עבודת השם, שזה פנימיות, זהו. דברים ערכיים, מרוחניים, אין דבר כזה שהשנבח לא רוצה לתת לו. יותר ממה שהוא רוצה, השנבח רוצה לתת לו. אין דבר כזה שהוא לא, זה לא טוב לו, לא, אולי לי זה לא טוב להיות צדיק. לא, אין דבר כזה. להיות צדיק, שמירת עיניים, שמירת הדיבור, שמירת המחשבה, דיבור קדוש, זה שייך לכל יהודי, וזה ודאי השם רוצה לתת, רק עניין של זמן, מתי תקבל. אבל אדם צריך לדעת. ש, ש... בדברים אחרים, דברים גשמיים, בסדר, יכול להיות. יכול להיות שהשם דברך לא רוצה לתת לו כי זה לרעתו. כמו שאמרנו, את הרע תרחק, את הטוב תקרב, הטוב בעיניך עשה. אולי טוב בעיני הקדוש ברוך הוא לא לתת לי את זה? בסדר, אז זה אם ייתן ייתן ואם לאו לאו. בסדר? אבל אם הוא מבקש דבר רוחני, כמו שאמרנו, שזה ודאי השם רוצה לתת לו, אז מה זה אם ייתן ייתן ואם לאו לאו? אז מה, אם לא לא, אז הוא יתייאש? לא. לא הכוונה להתייעש טוב, לא נתן לי, לא נתן לי קדושת הברית, מה אני אעשה? לא נתן לי, ביקשתי. לא. אם ייתן, ייתן, ואם לאו, לאו, תקבלת לו באהבה, אתה, אני ממשיך לרצות. כי אם אתה לא תמשיך לרצות, זה גמרת עם הסבלנות. נגמרה לך הסבלנות, זהו. נהיית קצר, ותקצר נפש העם בדרך. קצר רוח וסבר רוגש. זה מיד יביא גם כעס. צריך... רוח ארוכה, כמו שאמרנו. טוב, בעזרת השם, יהי רצון, בעזרת השם, שבאמת נזכה שתהיה לנו סבלנות ולא ניפול בדחיקת השעה הזאת. כמו שאמרנו, זה, זה משהו שהוא... זה ישועה לכל... אין, הסבלנות. איך אמר הרב ארוש פעם, הרב שלום? שר לנו מאמר השיר הידוע. סבלנות, יא סבלנות, אין כמו הסבלנות. זה ככה הבית של השיר. אז היה שר את זה ב, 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 בשיעורים. באמת אין כמו הסבלנות. הסבלנות זה, זה ישועה עצומה. בן אדם, תחשבו, אדם אפילו לא קיבל את הישועה שלו, אבל יש לו סבלנות. אז הוא יכול לנשום, יכול לחיות. אם אין לו סבלנות, זה, זה, זה צר. זה... אז כמו שאמרנו, יש ילדים קטנים. בני ארבע, חמש ושש, תגיד לו, הוא שואל אותך, מתי מגיעים? עוד שעה. וואי וואי, עוד שעה, זה סוף העולם. והוא בשעה הזאתי עובר איסורי גיהנום, כי כל רגע הוא לא יכול לחכות. אבל האדם גם, אם אין לו סבלנות בעולם הזה, אז כל רגע הוא סובל. כל רגע הוא סובל, וזה איסורים, כי אין לו את זה ואין לו את זה, ואין... אבל יש לו סבלנות, הוא אומר, טוב. גם בעניין שלי, סבלנות. שלום בית אפילו, יש לו דברים שקשים לו, סבלנות. אקבל. כמה דברים ראינו שבן אדם, דברים השתנו לגמרי מקצה לקצה, רק בכוח הזמן. הזמן עשה את שלו. אתה רואה ילד שעובר עליו מה שעובר, ועושה מה שעושה, ואתה לא יכול לסבול את זה. סבלנות, סבלנות. אומר, בסדר, צריך לטפל, צריך לעשות מה שצריך לעשות. אבל כשיש לך סבלנות, אז אתה יכול להכיל אותו, אתה יכול להכיל את המעשים שלו, להכיל את ההתנהגות שלו. השם מזכה אותנו, בעזרת השם, שנזכה לסבלנות, כמו שאמרנו כבר בשיעור אחר, שרש"י אומר, מה זה עניו? שפל וסבלן. זאת אומרת, אדם סבלן, לא רק שהוא סובל כל הזמן, זה סבלן. לא, שיש לו סבלנות. שהסבל לא גורם לו, לא מקצר לו את הרוח. הסבל לא מקצר את הרוח, יש לו, עדיין הרוח שלו נשארה ארוכה, הנש, הנשימה שלו טובה, זה אומר שהנשמה, שקשור לנשימה, מאירה בו. ושהנשמה מאירה בו, אז יש לו כוח להכיל את הסבל הזה. אז יש לו סבלנות. אז יהי רצון שהשם יזכה אותנו, נזכה בעזרת השם על ידי זה להינצל מכל החטאים שנמשכים מדחיקת השעה. בזכות זה נזכה בניין בית מקדשנו, גאולה שלמה במהרה בימינו, אמן.